אנדרו טייט לוקח? צ'אט, אתם רוצים לצפות בזה? בואו נצפה, זה מעניין לדעתכם? אז את יש מה קורה כאן, אנדרו טייט בקרב נגד איזה מישהו במטר בבוקסינג, לא יודע! אני לא יודע מה אני רואה. ברו לא עושה אורה פארמין. נגמר לי 10 ביום, זה הזמן לחדש. ברו לא עושה אורה. לברו אין אורה, לברו אין אורה. אם אתה יכול לארגן בחינם, אני לא חושב שאני יכול לארגן בחינם. זה בלייב, זה עכשיו, אחי. אנדרו טייט קנה את הארגון של האגרוף ועכשיו הוא נחלחם שם נגד האלוף. הבנתי. יאו, עושים לו בו. עושים לו בוז, צ'אט. יאו, אנדרו טייט חטוב. די, נו. וואי, יש מצב הוא ייקח, צ'אט, לא ידעתי שאנדרו טייט נראה ככה, מה זה, הוא הגאות. מה קרה את הפמילי פנדרי? אין לי בעיה לראות את זה. פייטינג אוף לנדון. מעניין אם זה מכור? מעניין. תראו את כל הצ'וצ'ות הכי תופסות לי את העין. הוא קרא לו טופ ג'י. לא שמתי לב. היי, מה זה? יואו. הם התחילו! אחי, למה זה היה כזה מהיר? יואו! למה הם עושים ככה? אף פעם לא צפיתי ב... מה אני רואה? זה כזה קוקסינלי. מה זה? פלקס בזה, אני הולך למחוק את הלייב ככה או ככה, אז כאילו אם אתה רוצה להעלות את הצ'ין טוגדר, תקליט אותו עכשיו. מה אתה עושה? למה? אני לא רוצה לומר, כי אז אתם תחפשו את זה. אחי, איפה כל האגרוף? איפה קטע המגניב? מה זה הדבר הקוקסינלי הזה? הם רוקדים באמא שלי. זה כזה זסטי. נודר שרק הוא תוקף. הוא מזיין אותו, צ'אט. נודר שהוא מזיין אותו, אחי. מה זה העמידה הזאת, אחי? איזה קוקסינל. הוא לא יציב. נהייתי קואוץ'. וואי, צ'אט, זה כיף! נודר זה כיף! זה רק ראונד ראשון? הם כאילו מתחממים? מה זאת אומרת? עושה לו ג'אבינג. אוי נו, קפוץ עליו, תן לו אחת בפרצוף וזהו, אחי. כן, כן, יש לו רגליים עצומות. נו, תעשה משהו. תן לו אחת לפה. צריך לעשות תורת רפות של סטרימרים, נראה לך? מרגיש לי מה זה לא הוגן. אני אקח את כולם. די, נו, איזה תחרות יש פה? זה או שאתה סוס גבוה וחזק, או שאתה שמן נמוך ורזה. אין כאילו מבנה הוגן לכל הסטרימרים. איזה דודג'! צ'אט, ראיתם? נודר איזה דודג' הוא דפק לו! מה קורה פה? למה הם מתחבקים? וואלה, לא מבין באגרוף, הלוואי והייתי מבין. צ'אט נגיד, צ'אט, למה הם מתחבקים?
מה זה אומר שהם מתחבקים? שיש פסק זמן? מה פשר החיבוק? אני מת שמישהו יסביר לי. אחי, זה לא חוקי אבל? להתחבק? השופט מפריד אחרי זה, אבל זה קשה. מותר לך, אבל זה קשה כי הוא תופס אותך. נו, תן בו וזהו! הנה, עכשיו מתחיל מתקוף. יואו, אחי, אנדרו פשוט תוקף אותו. הנה, הוא מחבק אותו, הוא עושה... הוא אחד אלוף. וואי, אחי, איזה אלוף הוא. הוא פשוט מחבק אותו כדי שלא יתקוף אותו. איזה קוקסינל. נכון? זה מה ש... הוא קוקסינל, אחי. אנדרו טייט אונס אותו, נו. איזה קוקסינל. Chase is standing directly up, and now that Andrew's mixing up the levers, landing to the body and then going upstairs, it's starting to expose it. יואו! איזה קוקסינל, אחי, זה לא להאמין. Standing with both arms, not really responsible offensively or defensively, Ryan. Chase is grabbing over top of him to try to weigh on him, but Andrew's got so much experience in the clinch, as you can see, he pulls his hips in tight, stands straight. אחי, הוא גם דופק לו דודג'ים. הוא פשוט מבזה אותו. וואי, לא נעים, אחי. צ'אט, שימו פרדיקט מי מנצח. יואו! רגע, מודים, שימו פרדיקט, מודים. ואמא שלי הוא נהנה מהחיבוקים! Chase really hasn't uncorked that right hand much, but he's had success in a few times he did. Again, pawing with both hands, trying to occupy space. 1 minute to go in round number 2. We clinch again. Chase is trying to slow him down or something. He doesn't seem to want to fight right now. Maybe he got hurt earlier. Nice right from Demore that partially connects. I'd like to see Andrew taunt Fane a little bit. זה קרב גרוע, אבל אהבת השם מזיין את שניהם. צ'אט, יש פרדיקט מי מזיין. אנדרו טייט האחר. And Chase, I'd like to see him get the left jab going. Get that hand instead of just using the measure of the paw. It's not now. Let's use that as a weapon and a tool instead of just trying to paw. וואלה, הלוואי ואני הייתי יכול להמר, לומר לכם את האמת, זה אחד המעניינים כאילו, אם אני אתם אני מאמר הכל. אחי! הוא כזה קוקסינל, לא להאמין. בואו נצ'ת מה שכן, יש לו רגליים של סוס. כן, תעשו 69 וזהו. איזה דודג'ים. אחי, הוא מבזה אותו. אמרתי 69, רציתי לומר 67. אמרתי 67, רציתי לומר 69. די, נו, נקודה נגמר הראונד או שזה נקודה לאיש האחר שהוא לא אנדרו טייט? מה זה אומר? כי אנדרו טייט נפל על הרצפה, זה אומר שהוא מפסיד נקודה? אוו! On the knees, BJ's looking a little bit tired. A little bit, but also you can't take too much from that. You know, Chase landed a good right hand right there on the replay. חטף אחד. See how it worked out? We see Andrew coming in with the left hook. שכר הקרב? רגע, זה הראונדים הראשונים פלקס וזה אומר שזה עוד ימשיך. עוד שנייה דפק לו בוסה, אחי. אוי, זה מזעזע, צ'אט, הם לא טובים. מאוד אני הייתי עושה יותר טוב. בחיים לא צפיתי. The Cobra? Third round underway. Like to see Andrew get his jab going here instead of just kind of looking for the big power shot. הוא נראה עייף פיצוצים. Demore leaps in with the right hand. Tate avoids. לא ראיתי. Smothering the offense of Andrew. The first round he was outboxed pretty cleanly. Right now he's making it a bit dirty. Andrew hasn't made the adaptations yet. וואי, אנדרו טייט דופק דודג'ים מטורפים, צ'אט. אני מרגיש כזה לא מבין בזה. זה כמו אוטיסט, זה כמו ילדה קטנה שמנסה להבין בכדורגל, אחי. באמא שלי אני לא מבין בזה, וזה איכשהו אחד המעניינים. הקטע זה שכשאני לא יודע איך לעשות לזה ריאקשן, כי אני לא מבין בזה, אני רק יכול לזרוק הערות של מגניבות כאילו. אבל זה כיף, וואלה זה כיף. עכשיו הגעתי, מי זה? זה אנדרו טייט והוא נלחם נגד מישהו שהוא אמור להיות אלוף או משהו. אין לי שמץ, אני לא מבין בזה, לומר לך את האמת. אנדרו מפסיד בינתיים. צ'אט, אם אתם יכולים תיתנו לי הסברות כזה תוך כדי.
the NCAA Division II and blocked Kingston 2018. Now he's trying to block the strikes from Andrew Tate. פלקסבז, תוריד את ה... Big right from Demore. אני לא יודע אם שמעת, אבל אני עומד למחוק את הלייב, אז תוריד את ה-Chain Together אם אתה רוצה לעלות ממנו סרטון, או מזה כאילו. שתדע, אני אתן לך חצי שעה אחרי הלייב ואז אני מוחק אותו. Chase pushing the Cobra, trying to find some significant offense. Andrew Tate pushing and pressuring. Nice right to the bottom. למה אתה מוחק? אני לא רוצה למרכז, אתם מתחפשו, אבל תאמינו לו שיש לי סיבה טובה. Tate covering up. This is Chase Demore's opportunity. Nothing really landing. יואו! הוא ביזר, הוא מבזה אותו! He's landing with more conviction. Tate's shots. עכשיו אני רוצה לחבק אותו. Chase is kind of pushing him a little bit. וואו. He's not setting his shots up. Tate's gas, gang. Tate is gas. הוא נראה חסר אונים, צ'אט, הוא נראה גמור. חזרתי מה אומר, מה הוא? אין להם כוח, הם נראים גמורים. 5 years away from competition, 4 months of training. יואו! Trying to put his willpower to the test. צ'אט, הם נראים עייפים עבור שרמוטה. He's standing too straight up with those shots, Ben. Andrew Tate's got to stay down. ראונד 3 מתוך 6. It's just a matter of who lands the right hand first. Well, Chase Demore just landed a right. Now jumps on top of the Cobra. Chase finally finding his range a little bit, turning that shot. אמרתי, אני מפצה אתכם על הקריסה ברסידנט איבל היום. זה לייב פיצוי. Hands are low. Pop seems to be gone. Doesn't have the ability to go strength for strength with the champion rival. The lactic acid is building up in his arms. He's been holding up fuck, this 200 הם נראים כאלה עייפים. for 3 rounds now. Chase Demore swinging with a right. Runs into a shot from הוא דפק לו קאונטר, ראיתם? הוא עושה ככה ובום, וואי שזה אחד המגניבים. הלוואי והייתי מבין בזה כדי לתת לכם פה מונחים. Big collision there at the end of the third. Number 4. בא לי שאנדרו ינצח, לא יודע למה. אני בעד אנדרו טייט. אבל אני לא חושב שהוא ינצח, כבר לומר לכם את האמת. הוא נראה מה זה גמור. Well, Tate relies so heavily on using counters, not using the guard. And now that he's built the fatigue, his reflexes have slowed and he's not getting out of the way. He's standing there clean. קרב בשל, מה זה פוסיז? לא צריך להבין כדי להבין שהם שני פוסיז, אחי. ראיתם? הוא ניסה לתת לו אחד איך שהוא נפחד ממנו. הנה, הוא מנסה להכניס לו תוך כדי שהם מתחבקים. על הקרב הזה $22 כדי לראות אותו איפה? לא, מן הסתם שאנדרו טייט שובר אותי, אבל בתור שני אנשים שהם טובים בזה, הקרב הזה, מה זה שלטי? He's just trying to bully him. Really no technique at all there, but so much size, so much athleticism. Chase's technique's complete. הלך לו אף! אני מה זה לא מבין בזה, צ'אט, סליחה אם אני לא נותן לכם פה מונחים, אבל אני נהנה רצח מהצפייה עצמה כאילו. אני מקווה שגם אתם. כן, כן, הם מתחבקים להם. הוא נראה מה זה גמור, צ'אט. אני מבטיח לכם שהאף שלו הולך להרוג אותו, אחי. הוא כאילו עוד שנייה בפחים. הוא נראה חסר אונים. הוא נראה חסר אונים, צ'אט, הוא פשוט... תראו איך הוא קורס על אנדרו. כן, הוא אלוף של איזה משהו. נו, תן לו אחד בג'ו ליין וזהו! Trying to wrestle, and Chase is really making it difficult for him, and they're pushing him off. הם ישנים בעמידה, כן, כן, ססי, אני מסכים איתך. כאילו, זה קרב על הפנים. אבל משום מה זה מעניין אותי. הם גורסים, צ'אט, אנדרו נראה עליהם, שניהם גורסים. גורסים אחוז שחמותה. Itching on Andrew Tate. Maybe I'll just fire a head kick real quick. Couple knees to the body, maybe. לא. Crowd is איזה פוסיז. not getting the result that they want. איזה פוסיז, איזה קרב מזעזע. Nice connection inside. Chase Demore. נותן לו אחד בג'ו ליין.
back-to-back solid rounds from the champion as we come to the final stretch of this Misfits Mania. איזה פוסיז. Riley Osborne, your assessment on both guys. It's going to be very easy to call this 2-2. It's going to be who wants it more, who digs deeper. טייט מתמוטט עוד רגע, גם הוא צ'ט, תראו אותו. הם שניהם גמורים. מסכן. וואי צ'ט, אבל גם טייט נותן, וטייט נראה כאילו הוא סופג את המכות. נראה לי הראונד הבא יהיה חזק, צ'ט, וואו. הוא נראה כאילו הוא הולך להיות נעול פנימה, לא אומר לכם את האמת. הוא נראה כאילו הוא ננעל פנימה. כאילו בשיא הכנות. אלה והם מתחבקים. Big advantage for Chase. That's a good point, BJ. Yeah. And normally, referee normally doesn't let that happen. Nice shot inside from Tamor. Tate clinches up. זהו, הם גמורים, צ'ט, הם שניהם גמורים. נראה לי אנדרו מפסיד. הייתי מה זה מתעצבן אם הייתי קונה לזה כרטיס, לומר לך את האמת, איתי. כאילו, זה קרב מבאס פיצוצים. האנשים שיושבים מקדימה נראים מה זה מבאסים. יואו! וואו! כן, אמרתי, אנדרו טייט עומד להפסיד. החטיא את האפרקאט! צ'ט, זה היה נראה אפרקאט קצלני. אחי, הוא בא עם האפרקאטים! הוא מחטיא הכל, הוא מחטיא הכל. תן לו באיזה קאונטר! אוי ואבוי. יש לו מגבה צ'ט. מה זה טוב? The confidence is growing for Chase Tamor. Who could have predicted that Chase Tamor would bloody up the top G like this? Big uppercut! What does Andrew Tate have left? And he's down. Let's see what the referee will decide here. It was a push. Yeah, it wasn't a punch. But still. Tamor right in front of him, continues to strike. Tate eating shot after shot, trying to escape. This could be the beginning of the end. איך נפלו גיבורים. הוא פשוט אונס אותו. וואי, זה לא נעים! נודר שזה לא נעים. אנדרו, תן לו איזה אפרקאט חזקה. נו אחי, תן קלאץ', תקליץ', כפרה עליך, תקליץ'. זה בחור בסוף אנדרו טייט יוריד לו נוקאוט? אני לא חושב. וואו, תראו איך כל הגב שלו מדומם, צ'ט. הוא דימם לו על הגב, אנחנו שרנו אותה. דודג'ים טובים לסוף, אחי, אבל הוא אנס אותו. זה כיף, כן, אני נהנה. הנה חזרנו לחימוקים. את הרימורים נראה לי של המתחרים, זה היה ספונסר של ג'ייק פול, הבנתי. גם אם זה בחור, אני מת לראות את אנדרו מפיל אותו באפרקאט. אם אתם אומרים נכון, אז עכשיו אנדרו טייט אמור לזיין אותו. If I'm Andrew Tate here, I'm going to put my hands up and try to walk to him a little bit instead of just trying to fight him off the back leg. Put my hands up, walk to him and push him around. זה פשוט, push him back. ההמשך של הראונד הקודם, זה פשוט חסר אונים. הלך עליו. Clinching with the challenger. The Cobra just trying to survive here. It's in bad shape here, boys. Don't fall in. Tell no uppercut. Put your hands up, walk forward instead of just coming in with your hands down like that. And a fight like this makes a big difference. מה אומר טל? 50 on the clock. Chase Tamor overperforming. Andrew Tate
struggling. There's a few shots from the Cobra. Put your hands up and walk forward. Let Chase shoot his one shot or vice versa. כן, הוא רק הולך על הדודג' והקאונטר, הוא לא... תקוף קודם! Demore looking for the uppercut again. Goes to the right. Tate somehow still here. Another shot from Demore. And if Tate had his hands up, a lot of those shots wouldn't get through, I promise you. איזה קוקסינל, הראש של אנדרו כל הזמן למטה. כי הוא גמור, הוא רק עושה דודג'ים, הוא לא... אתה עדיין בלייב? כן אחי, אני נותן פיצוי על הקריסה אתמול, שלשום. But we've also talked about an 80-fight career, a 39-year-old man. Does he have the ability to reinvent himself so late in his career? And the answer is clearly no. If he's never fought with the high guard, if he's always fought this way, in the last moment of this round, he's not going to somehow summon those skills. Meanwhile, Chase Demore, for the last several years, has only been dedicated to boxing. And yes, he is quite flawed, but clearly... מתחנן, פשוט... תן לו אחת שתגמור אותו וזהו, זה כבר עצוב לראות את זה, אחי. איך הוא עוד לא זיין את אנדרו טייט? אחי, אנדרו גמור כאילו. הייתי מצפה שזה מה זה חד צדדי. קשה לחזור מזה? שדדי דיפה יותר מדי. מה אומר רואי? לא. Incredible grit and determination from both of these fighters. What a performance from Chase Demore. Nobody thought that נתן לו חיבוק של כבוד. וואלה, נחמד. וואו. בין 30 נגד בין 40. יחסית לבין 40 אנדרו טייט נתן פה קטע צ'אט. גם יש לו... וואלה, יש לו בילד. לומר לך את האמת, בהתחלה חשבתי שאנדרו ינצח, אחי. צ'ייס בן 20? בן שרמוטה, בן פי 2 ממנו בגיל, אחי. וואו, לומר לכם את האמת, בהתחלה הייתי בטוח שאנדרו ינצח, אחי. צ'ייס פשוט רק חיבק אותו כל הזמן כמו איזה קוקסינל. הוא חיכה לראונדים האחרונים, צ'אט. אנדרו יתעף מה זה בקלות. לאט לאט זה נהיה אנדרו שמחבק אותו. בן 29. וואו. אנדרו בן 39. כן, מן הסתם זה גם גיל שכבר זה, מה זה משפיע? 3 בבוקר. או שזה PM. AM או PM? זה הבדל בין מכות לאלימות, זהו, יש כבוד, זה נראה כיף לגמרי, וואלה שזה נראה כמו חוויה רצינית. תחשבו להתאמן חצי שנה, שנה, כמה חודשים טובים לפני להגיע לקרב, וואי זה נראה מה זה כיף אחי, אנדרנלין, הכל. אנדרו הפסיד כבר, נראה לי. בוא נראה. איזה לארגן קרב נגד מורן. מורן ישבור אותי. לא, אם אני מתאמן יש לי סיכוי. Ladies and gentlemen, after 6 rounds of boxing, we go to the judges' scorecards. Judge George Wilkie scores the bout 57 even. Judge Baescalan Sandag scores the bout 58-56. Judge Gary Kitanowski scores the bout 58-56. And your winner by majority decision. And still, the Misfits Boxing Heavyweight Champion of the World. Wow. Chase. לרגע אכלתי תסביך. צ'אט. לרגע אכלתי תסביך. וואו. ביזה אותו צ'אט, ביזה אותו. וואו. I'm gonna play it all for you guys later, but that man got me through everything. This man right here, Mams Taylor, never giving up on me right here. Everybody give it up for Mams Taylor. This man never quit on me no matter what, and he could have walked away so many times. I just love this man so much for changing my life. וואי, באת בקלאץ' עם הסרטון פלקס. גם באנו בדיוק איך שהקרב התחיל. Chase, what's next for you? Tommy Fury. זה היה ארגון של KSI ואנדרו טייט הקנה אותו, הבנתי. So did I.
Bring that יש פה פרסומת לפריים. Ladies and gentlemen, your champion, Chase Demore. Chase Demore calling out Tommy Fury. He was originally slated against Roman Fury at one point. Now disregards Roman. Wants to beat Tommy.